היי! וואו, אני הולך להתעשר ואני מזמין אתכם להצטרף אליי במסע שלי. אני הולך להתעשר בעזרת הספר מדע ההתעשרות, שממנו אני הולך להקריא בכל יום כמה פסקאות ואולי להגיד עליהם כמה מילים. והכוונה שלי תוך שנה שתהיה לי הכנסה חודשית של 50,000 שקל נטו, רק מדברים שאני אוהב לעשות, שבכל אינטראקציה שלי עם מי שיעביר לי כסף, אני אתן יותר ערך מאשר ערך הכסף שהוא ייתן לי. הכל באהבה, ואני מזמין אתכם להצטרף אליי, גם להקשיב וגם לעשות את זה בעצמכם. ויאללה, בוא נצא למסע. אז פתח דבר של הספר, תודה לניבה לב שתרגמה אותו לעברית. זהו ספר פרגמטי ולא פילוסופי, מדריך מעשי ולא מחקר תיאורטי. הספר מיועד לאלה שלהם צורך דחוף במיוחד בכסף, ואשר העיניים לא פונות למצלמה, מה לעשות? נמצא פתרונות יותר מאוחר. הספר מיועד לאלה שלהם צורך דחוף במיוחד בכסף, ואשר מבקשים להתעשר תחילה ולהתפלסף על כך אחר כך. הוא מיועד למי שחפצים בתוצאות ומוכנים להפוך את המסקנות המדעיות המתוארות בספר לבסיס לפעולה, מבלי להידרש לכל התהליכים שהובילו להסקת המסקנות האלה. הקורא מתבקש לתת אמון בהצהרות היסוד, כפי שהיה נוהג לגבי חוק החשמל, או אילו היו מתפרסמים ומופצים ברבים על ידי מרקוני או אדיסון. לאחר שנתן אמון באותן הצהרות, יוכיח הקורא את צדקתן על ידי כך שיפעל על פיהן ללא פחד או היסוס. כל אדם שיעשה זאת יתעשר ללא כל ספק, כי מדובר במדע מדויק וכישלון אינו אפשרי. בעת כתיבת ספר זה הקרבתי כל שיקול אחר לטובת הבהירות ופשטות הסגנון, כדי שכל אחד יוכל להבינו. תוכנית הפעולה המוצגת להלן נגזרת ממסקנות הפילוסופיה, היא נבחנה בקפדנות ועמדה במבחן העליון של ההתנסות המעשית. זה עובד. בואו נראה. הזכות להיות עשיר. למרות כל מה שנאמר אודות העוני, עובדה היא שלא ניתן לחיות חיים שלמים ומוצלחים מבלי להיות עשיר. איש אינו יכול להתעלות לגובה המקסימלי האפשרי מבחינת התפתחות הכישרון או הנשמה, אלא אם כן יש לו כסף רב. כי כדי לחשוף את הנשמה ולפתח כישרון, יש צורך בדברים רבים, והוא אינו יכול להשיג את אותם דברים, אלא אם כן יש לו כסף לרכוש אותם. אדם מתפתח בשכלו, נשמתו וגופו על ידי שימוש בדברים, והחברה מאורגנת באופן שמחייב שימוש בכסף כדי שניתן יהיה לרכוש אותם. לפיכך, הבסיס לכל התקדמות חייב להיות מדע ההתעשרות. מטרת החיים היא התפתחות, ולכל יצור חי יש זכות בלתי ניתנת לעברה להתפתח ככל יכולתו. זכות החיים של האדם פירושה הזכות להשתמש באופן חופשי ובלתי מוגבל בכל הדרוש לשם התפתחותו השכלית, הרוחנית והפיזית. במילים אחרות, הזכות להיות עשיר.